שלום לכולם, בוקר טוב, ברוכים הבאים. היום המתכון השלישי בסדרה של מתכונים של חי אדם, מאתר יופי במטבח. עד עכשיו עשינו אפייה, היום אנחנו עוסקים בענייני עוף, ויש להעלות בזה רוטב מאוד מעניין, רוטב ספריבס. אף פעם לא ניסיתי, היום פעם ראשונה, אני מקווה שיצא מוצלח. אז בואו נצא לדרך. בקערת פיירקס אני שם נייר אפייה, ועל הנייר אפייה אני מסדר יפה יפה את הירחיים שלא יזוזו. נתחיל בהכנת הרוטב. 4 כפות קטשופ, 4 זה עוד קצת, 2 כפות חומץ, לא משנה איזה, כוס רוטב סויה. מה עוד? דבש. דבש, כוס שלמה. כוס דבש, שיני שום קטוש, אני משתמש בשום קפוא, ועוד קצת שום, ואני מערבב את הכל ביחד. עכשיו ששמתי הכל, במקום הכוס דבש רואה שהיא כתבה חצי כוס דבש, אז שימו לב, שמתי יותר מדי, אז רק חצי כוס דבש, בסדר? זה קצת מתוק מדי, לא נורא. בסדר, הטוב, אנחנו עוברים שוב על החומרים של הרוטב. 4 כפות קטשופ, 2 כפות חומץ, חצי כוס סויה, חצי כוס דבש או סוכר חום או סילן, ו-5 שיני שום קטוש. את כל זה אנחנו מערבבים כאמור, ותכף ניצוק את זה על העוף. הליך הפיזור, אני פשוט שופך מלמעלה יצא לנו שפע של רוטב, ועם הידיים אני פשוט מעשה את העוף. די נחמד לעשות את זה. נעשה את העוף משני הצדדים, נסחה ברוטב. בינתיים אני מדליק תנור ל-200 מעלות, וכשהתנור מתחמם, רגע לפני זה אני מפזר למעלה על העוף רוזמרין, טימין, פלפל שחור גרוס, ומכניס לתנור לשעה, כאמור ל-200 מעלות. במהלך הבישול, תוך כדי אפשר להוציא את העוף כמה פעמים החוצה וליצוק מהנוזלים על העוף עצמו, גורם לזה שהוא לא יתייבש. ביטחון שלא תשכחו, אני מזכיר שפיזרתי פלפל שחור, גרוס, טימין ורוזמרין, והנה ככה זה בדיוק נראה שנייה לפני שהעוף נכנס לתנור. אוקיי, ברגע זה העוף יצא מהתנור, תראו איזה צבע, אני כבר לא מדבר על הריח, כי אתם לא יכולים להריח ואני לא רוצה לגרות אתכם, אז אני לא אדבר על זה, אבל תדעו שיש לזה ריח מדהים וכל הבית מלא ריח, וגם בחוץ. זהו, אז שוב, תודה רבה לחי אדר על עוד מתכון נפלא ונהדר, ושיהיה לכם בתיאבון, להתראות בסרטון הבא.